יש אומרים שלא שומעים טוב. לא, לא, לא פה, באינטרנט. לא יודע למה. אני לא מבין בזה. שמתם לב? כן. הנה, הוא שם לב. לא שומעים טוב. צריך לשים באינטרנט בווליום המרבי. מה? מה אתה אומר? אפילו עם מגבר על זה. אפילו עם מגבר. משהו לא תקין פה. אורות דף קו"ו דיבור המתחיל אבל רק הרוח הלאומי בייחוסו הכללי התרומם למידת גובהו בימים הטובים ההם של ההתעלות ההיסטורית וייחס את מקור חייו וקרן אישו בתוכן ההופעה של הרעיון האלוקי. למדנו היה מדבר, במדבר היה מין אהבת כלולותייך, לכתך אחרי במדבר. שעם ישראל מסודר ובמרכז חייו בית המקדש, ענני הכבוד, אהבת כלולותייך. ואחר כך נכנסים לנישואין בארץ, נישואין בין הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל, משברים מאוד קשים. כמו בני זוג שבשבעה ימי המשתה מאוד מאושרים, אחר כך יש קשיים בחיים המשותפים. מריבות קשות מאוד. כפי שמוסבר בשיר השירים. שיר אהבה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. עם עליות וירידות וכו'. אפשר לקרוא לזה שיר אהבה בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. אפשר לקרוא לזה בין האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. אפשר לקרוא לזה קודשא בריחו ושכינתה. קודשא בריחו ושכינתה זה שפה רזית. אידאה אלוקית, אידאה לאומית, זה שפה שכלית. הקדוש ברוך הוא ועם ישראל זה שפה מדרשית או תנכית. פה הוא מדבר בשפה שכלית. כל הספרים האלה הוא מדבר בשפה שכלית, אבל בלי שהוא גם יודע לדבר בשפה מדרשית, כגון בדרשות מדבר שור ובשמונה קבצים מעורבב. הרי זה לא מסודר, שמונה קבצים. אז יש שפה כזאת, שפה כזאת. הוא יודע לדבר בהרבה שפות. הוא גם יודע שפה הלכתית כמובן. שו"ת, משפט כהן, דת כהן. הוא יודע כמה שפות. פה זה בשפה שכלית. עכשיו, נכנסנו לארץ. קטסטרופה. כמו הנישואין. בני הזוג רבים קשות. לא, לא שיושבים פה. שיבה אחרת, הכל זה שיבה אחרת.
רבים קשות. אבל בתוך כל המשבר הנורא הזה היו גם רגעים נפלאים. כמו בני זוג שרבים, רבים, רבים, ויש להם רגעים נפלאים. זה דוד, שלמה, עשה, יושפט. אבל גם הרגעים הנפלאים האלה בין בני הזוג, הבעיה לא נפתרת בעומקה. הם שמחים יחד, נהנים יחד, אבל בעומק הדברים יש מתח גדול. אותו דבר כאן. שיר השירים אשר לשלמה. מדינה, מלכות, שהולכת על פי דבר השם. מי הולך על פי דבר השם? המלך או האזרחים? המלך. דוד המלך, לאלה לאלה. שלמה המלך, לאלה לאלה. והעם. לטאטה לטאטה. העם לא במצב עליון. מצב מאוד מאוד רדוד. לא כולם, חס וחלילה, לא לשון הרע, אפילו שפוט השופטים. תראו איזה פנינה מגילת רות. היא באה, מה שלומך, בבקשה, יחס טוב לעניים, לקט שכחה, פאה, בסדר. אבל סך הכל זה היה יוצא דופן. בעצם זה היה בשדות של בועז, שהיה אדם גדול וקדוש, הוא לא בדיוק גם מייצג. כלומר, הכלל, המלך, היה לאלה, הפרט אסון. הפרט מושפע מאוד מאוד על ידי התרבות הכנענית המושחתת. מושחתת לגמרי. לא רק כנענים, גם אחרים. אבל אנחנו היינו בכנען. אבל רק הרוח הלאומי ויחוסו הכללי התרומם. מה זה הכללי? המלך, הכלל, המדינה. מדינה לאלה עם אזרחים לטאטה. אבל איך זה מחזיק מעמד? באמת בסוף זה לא יחזיק מעמד. והיה חורבן. התרומם למידת גובהו בימים הטובים ההם, שלמה, של ההתעלות ההיסטורית, וייחס על רוח הלאומי, העם, חיי העם, ייחס, קישר את מקור חייו וקרן אישו. מה זה החיים שלי? מה זה הישועה שלי? מה זה האידאל שלי? מה זה המטרה? מה תוכן החיים? בתוכן ההופעה של הרעיון האלוקי. זה רק הכלל. אבל המוסר הפרטי עוד לא נזדקך לבוא לידי מידה זו. הפרט עדיין היה מושחת. מדינה מתוקנת עם פרטים מושחתים. זה בית ראשון, כלל, לא פרט. בית שני, הפוך. המלכים מושחתים, אי אפשר לתאר. אבל הפרט, היו הרבה פרטים מאוד מאוד צדיקים. איך קוראים לזה? תלמידי חכמים. או חבר. היו הרבה מאוד. בית שני,
בית חרושת לתלמידי חכמים. איך קוראים לזה בעברית? חרדים. איך קוראים לזה? יהדות חרדית בגלות. מלא מלא תלמידי חכמים, יהודים, צדיקים, ירי שמיים. איך הצליחו לעשות את זה? נראה בהמשך. עזרא, נחמיה, אנשי כנסת הגדולה, וכן הלאה. ומה עם המדינה? עזוב, עזוב מדינה. היא עבודה, היא עבודה. אנחנו נשרוד בתור יחידים. אין מה לעשות. יחסים טובים עם המלך, בסדר. המלך הורדוס, המלך ינאי, הייתה מלכה אחת טובה, שלום ציון המלכה, המלך אגריפס ככה ככה. בית ראשון, כלל. בית שני, פרט. בית שלישי, כלל ופרט. פרט וכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. כלל שצריך לפרט. פרט שצריך לכלל. כל היוצא מן הכלל. לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. זה בית שלישי. כלל ופרט. זה ספר אורות. יש אנשים. לא למדו רב קוק. ואומרים, למה הרב קוק מדבר רק על הכלל ולא על הפרט? תשובה, כבודו קרא ספרי הרב קוק? לא. אז איך כבודו יודע מה כתוב שם? כתוב ברב קוק כלל, כתוב ברב קוק פרט, וכתוב ברב קוק פרט מתוך הכלל. זה לא, יש גם כלל, יש גם פרט. יש בעיני הפסקאות כלל, יש פסקאות פרט, אפשר לסמן עם כוכבית, עם צבע, אבל גם זה לא שני נושאים חברים, זה הפרט מתוך הכלל. זה בית שלישי, זה מה שאנחנו בונים עכשיו. אבל אני מדלג, דיברתי על בית שני, עוד בית שלישי, בינתיים אנחנו בבית ראשון, שהפרט הוא רקוב, שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. אם הפרט מקולקל, ואתה רוצה לרומם את הכלל, זה אבוד. אז למה עשו את זה? עושים הרבה פעמים דברים, גם אם יודעים, שזה זמני. אדוני, רופא שיניים, סתימה זמנית שיניים, אבל היא טיפול. אז למה אתה שם לי סתימה זמנית? אתה רוצה סתימה זמנית או אתה רוצה לבלבל לי במוח? אז מה אתה רוצה ללכת? בלי שיניים? שלא תוכל לאכול? תגיד תודה שיש סתימה זמנית. תגיד תודה שאני שם לך גבס. אבל זה לא נוח. איך אם הדבר הזה לא נוח? אחר כך נוריד לך את הגבס, תוריד לי ישירות את הגבס. את תשמוך די רגל עוד פעם. אז יש לפעמים דבר זמני. הוא שווה. אל תזלזל בדבר זמני. מה זה פה מדינת ישראל, איפה השלום, יש מלחמות? זה זמני. בסוף יש שלום. מתי? לא יודע. אלא מה אתה רוצה? שנסגור את צה"ל וירצחו את כולנו? אז זה מצב זמני. אבל דבר שיש פער בין הכללי ובין הפרטי, זה יקרוס. קוראים לזה מהפכה. מהפכה רוסית. רעיונות. כן נכונים, לא נכונים, של מרקס, אבל רעיונות גדולים.
אבל האנשים ברוסיה, הם לא היו בנויים בשביל הרעיונות האלה. ומה קרה ברוסיה? בגלל זה, יכול להתמוטט, צריך לא נשאר כלום בגלל הרוסיה. מהפכה הצרפתית. אמר הפילוסוף האנגלי, אדמונד ברק, B-U-R-K-E, ברק. בעברית קוראים וכותבים לזה ברק, אבל זה לא קשור לשופט ברק. ברק, הוא אמר, המהפכה הצרפתית היא לא במקום. אפשר לדעת מה אתה מתערב אנגלי, הוא לא מתערב כלום, הוא פילוסוף. אנשים לא בנויים בשביל זה, לא עושים מהפכות. לא עושים שינויים פתאומיים, עושים שינויים איטיים שמכבדים את ההיסטוריה, את הדת, את המוסר. מה שיצא מהמהפכה הצרפתית זה שפיכות דמים ואכזריות. וכן היה. רצחו שישית העם הצרפתי. היו תקופות אכזריות, אי אפשר לתאר. הביטוי בעברית, טרור, טרור, עושה טרור. המילה טרור, היא באה מהמהפכה הצרפתית. טרור, תקופה אכזרית, רצחו על ימין ועל שמאל. אז מה אתה מציע, אדמונד ברק? שינויים איטיים. כמו שאנחנו עושים באנגליה. יש צרפת זה יותר דמוקרטי מאנגליה? צרפת זה יותר מוצלח מאנגליה? לא. אנגלים איטיים, לאט לאט, מנומסים. לא זה אנגלים. כמו בסיפור מסביב לעולם ב-80 יום של ז'ול ורן, פילאס פוג. אנגלי, שקט, רגוע, עוד איזה דבר, עוד איזה דבר. יש לו עוזר צרפתי, פספרטו, מלא מרץ וקופץ וזה. והוא אנגלי, שקט, רגוע, ברור לו. לכן, זה מה שהוא אומר. והוא צדק לצערנו. למה לצערנו? כי אנחנו כואבים כל שפיכות דמים במין האנושי. אנחנו לא רוצים שסתם יהרגו אנשים. אי אפשר לקפוץ, אי אפשר דילוגים, אי אפשר למחוק דברים. אפשר להשאיר את המלכה. באנגליה יש מלכה, נכון? ומה היא עושה? כלום. על הבולים. אבל נשארו את המלכה, מה אכפת? למה אתם הצרפתית? חתכתם למלך את הראש. זה לא מה זה למלך, למלכה, וזה לא מה זה. זה התנהגות, זה. גם ברוסיה הורגו את הצער, הרגו את כל משפחתו, כולם, חוץ מילדה קטנה, איך קראו לה? אנסטזיה, שלא יודעים איפה היא נעלמה, ונכתבו על זה 1,000 רומנים. אמרו, מה זה? אנגלים, מה? יש מלך, תשאיר את המלך. מה זה? על הבולים, וגם מלכת אנגליה, מלך אנגליה. בסדר. אגב, המלך ג'ורג' הוא היה ציוני. הוא עזר לנו בענייני המדינה. חוב המלך ג'ורג' מגיע לו. האמת היא שהמלך ג'ורג' הוא לא היה בוחור. הבוחור היה אחיו הנסיך אדוארד. ואדוארד היה צריך להיות מלך אנגליה. אבל מה הוא עשה? עבירה נוראה. הוא התחתן עם גרושה. אמריקאית.
פעם הזכרתי את זה בשיעור, ישב פה אדם אנגלי. אמרתי, איזה עבירה יותר גדולה להתחתן עם גרושה אמריקאית. עם אמריקאית. שוקינג. זאת אומרת, האמריקאי בעיני אנגלים זה, לא יודע מה זה, זה קוף, זה לא, זה, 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 זה פסולת אנושית, זה לא נורמלי. הוא אבל הוא לא אכפת לו מהמלוכה, הוא אוהב את האישה, התחתן עם אמריקאית, והוא היה אנטי-ציוני. הוא אפילו תמך בנאצים. והוא, וזה הודח הצידה וזה. מה שלא יודעים, שאת האמריקאית הזאת, הגרושה, אני שילמתי לה כסף כדי לפתות אותו. אתם מאמינים מה שאני אומר עכשיו? לא, אבל זה יפה. לא, אבל מי שכן עשה, זה ריבונו של עולם. הוא שלח לו אמריקאית גרושה. איי, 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 איי. ריבונו של עולם, פותר בעיות בעולם. ככה משקט, כמו אנגלי, משקט וזה. והמלך ג'ורג' הוא היה ציוני, הוא עזר לנו. אז מהפכות שיש פער גדול מדי בין המנהיג ובין המונהגים, זה מתפוצץ. המנהיג צריך להיות מעל המונהגים. הוא צריך להיות N פלוס 1, אומרים המתמטיקאים. לא N פלוס 2 ולא N פלוס 3, אבל גם לא N. אם הוא N, הוא לא מנהיג. הוא סתם עבד של הציבור. כל בוקר הוא מסתכל סקר דעת קהל ואומר ככה ככה. אז זה נאמר, פני הדור כפני הכלב. יש לך כלב, אתה הולך ברחוב, אתה רוצה לפנות ימינה, הוא פונה ימינה. אתה בבית, אתה רוצה לצאת, הוא כבר על יד הדלת. הוא המנהיג. הוא מול הדלת, הוא פונה, לא נכון. מסתכל אחורה, מנחש מה אתה רוצה, וזה מה שהוא עושה. הכלב זה בעל החיים הכי מעולף בעולם. איך אומרים, ידידו הכי טוב של אדם, כי האילוף של הכלב התחיל לפני מיליון שנה בערך. אז עם הזמן, כמה שהוא פראי, אחרי מיליון שנה בית ספר, מצליחים להכניס משהו בראש אחרי מיליון שנה בית ספר. אז הכלב הוא נראה מנהיג, הוא לא מנהיג, הוא מסתכל ועושה. אז זה פני הדור כפני הכלב. הם לא מנהיגים את האומה. רואים, העם רוצה, עושים ככה ככה. אז המנהיג לא צריך להיות N או N מינוס 1. אבל גם לא N פלוס 2 פלוס 3 פלוס 5. N פלוס 1. דרגה אחת מעל ונמשוך. אבל דוד ושלמה, הם היו N פלוס 100, N פלוס 1,000 לעומת העם. בסוף. זה התפוצץ, כן. בבית שני, כבוד הרב כתב פה שהעם היה יחסית תלמידי חכמים. כן, מלא תלמידי חכמים. אבל איך זה הגיע לשנאת חינם שבסוף זה נקרא? ואיך תלמידי חכמים, זאת אומרת, איך זה הסתדר? תלמיד חכם לומד תורה, איך הוא יכול להגיע לשנאת חינם? זו שאלה טובה מאוד, אבל א', תלמידי חכמים אמיתיים לא הייתה שנאת חינם. מה, רבי עקיבא, שנאת חינם? ולא. התנאים והמוראים, לא הייתה אצלם שנאת חינם. באומה הייתה שנאת חינם. אני לא אמרתי שבבית שני כולם היו תלמידי חכמים. היו הרבה תלמידי חכמים, אבל היו גם עמי ארץ. הוא מסביר בהמשך, וגם במקומות שונים בספר הזה, שאנשי כנסת הגדולה לא פעלו רק כדי לגדל תלמידי חכמים. כמובן גם פעלו על כל האומה. ביטלו עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. לא לגמרי.
אבל גילוי עריות, שאדם לא מתחתן עם אמו וכן הלאה. אבל בפנים נשארה עבודה זרה. בפנים. והבפנים הזה זה שנאת חינם. שנאת חינם זה הגרעין של עבודה זרה. זה עבודה זרה מוסווית. וזה מה שקרה. וכמובן, עקב שנאת חינם, גם הייתה שפיכות דמים. לא שפיכות דמים שאדם מעצבן את השני הורג אותו, אלא שפיכות דמים פוליטית. אבל אנחנו מדלגים לבית שני. נחזור לבית ראשון. למה דוד ושלמה באמת היו יותר מדי גבוהים ולא מה? למה לא פעלו להרים את העם? אז זה הסבר, למה הם לא הרימו את העם? כי להרים עם, זה לא עושים את זה מיום למחרת. זה יכול לקחת אלפי שנים. מה אתה רוצה? אדוני המורה, כן, הבן שלי, הוא כבר שבועיים לומד אצלך בבית הספר, והוא עדיין מתנהג לא טוב בבית. אז מה אתה רוצה? אומר המורה, חכה. 4 שנים בבית ספר, 12 שנה בבית ספר, ואין בעזרת השם, מה אתה רוצה? אי אפשר לעשות שינויים בן רגע. אז שאלנו אז בשביל מה זה היה זמני וכן הלאה. טוב. המוסר הפרטי עוד לא נזדקך. לבוא למידה זו. היהודי הפשוט, הוא לא היה כמו שלמה המלך, הוא לא היה כמו דוד המלך. ברוך השם, הם הקשיבו לדוד המלך. כי הם ראו שהוא אדם גדול וזה, אבל... וכי לא היה נגד דוד עצמו מרד אבשלום? ואבשלום גנב את לב העם. הוא הצליח לרמות את העם. נשארו עם דוד קומץ של צדיקים ואחר כך חזור. מה נעשה? הפרט עוד לא יתרומם. יחידי יחידים תמיד יש. צדיקים עליונים מופלגים. אבל ההמון, זה לוקח זמן. ותוכנית החיים של היחידים לא יכלה להתאים גם היא אל ההרמוניה העליונה הזאת. איזה הרמוניה? אידאה אלוקית, אידאה לאומית. בניין החיים, על פי דבר השם. היחידים הם לא יכולים. הם עוד לא בנויים בשביל זה. זה משימה בלתי אפשרית. כמו שהמין האנושי כולו, הוא עוד לא בנוי בשביל לא תרצח ולא תגנוב ולא תנאף. אז מה? אז זה מותר להם? לא. כל אחד ייתן את הדין. אבל דע את המציאות שזה ימשיך עוד הרבה זמן. אין סתירה בחירה חופשית של הפרט, אי בחירה חופשית של הכלל, בסדר. לכלל אין בחירה חופשית, לפרט כן. הכלל לא יכול. הוא בא מרחוק. זה גם ככה נס, כי לגבי המין האנושי, כמה זמן זה ייקח? 1,000 דור. דבר ציווה ל1,000 דור. כמה זה 1,000 דור? נגיד 20,000 שנה. עם ישראל קיבל קיצור פזם. 26 דורות. הקדוש ברוך הוא קיצר תת כעד דורות.
אבל הקיצור הזה, כשהיה הכרחי, בכל זאת עדיין לא היינו מוכנים. אז למה השם לא מחיכה 1,000 דור? כי אם הוא יחכה 1,000 דור, אחרי 1,000 דור, לא יישאר אף אחד. כולם יהרגו את כולם. לא יישאר כלום. אם זה, זאת אומרת, לא רק שהיחידים הם לא יכולים להתרומם, אבל הם חמודים, אבל הם לא מתרוממים. אין דבר כזה. אם לא מתרוממים, נופלים. איך אומרים? אין וקום. גאו החוכים והקוצים הסובבים את השושנה העליונה. כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. השושנה העליונה זה עם ישראל, זה כנסת ישראל, שנמשלו לשושנה. אבל יש קוצים וחוכים שמסובבים את השושנה. תרבויות מקולקלות, מלוכלכות, נוראות ואיומות, שמסובבים את השושנה. עמוד קוף פה א', פסקה ג', הסובבים השושנה העליונה, עיין זוהר שמות כף ויקרא למד זין, תיקוני זוהר, תיקון כפה כבב. זה סתרי תורה, הביטויים האלה. חוכים וקוצים הסובבים את השושנה העליונה. תרבות מושחתת, מקולקלת, נוראה ואיומה. ממלוך ממלכות האליל שמסביב, כולם, עם כל קסמי הקולטורה האלילית. כלומר, האלילות זה לא רק טעות מחשבית אמונית, שבמקום אל אחד יש 20, או אצל הנוצרים 3, אלא זו תרבות שנותנת לגיטימציה לכל הנאה היותר שפלה. ולכן אנשים נמשכים מאוד מאוד אחריה בעם ישראל. ידעו ישראל שעבודה זרה אין בה ממש. ולמה עבדו עבודה זרה? כדי להתיר להם עריות בפרסיה. זה לא נעים לעבור על עריות בסתר. אני רוצה לעבור על עריות בפרסיה. גלוי, פתוח. וזה האלילות נותנת לי. תמך אידיאולוגי. אנשים עם נטיות הפוכות תמיד היו. אבל הם לא עשו מזה דגל. גנזו את זה בחיים הפרטיים. עכשיו הם רוצים שיהיה רשמי, חוקי, מותר. אז הם עושים ברחוב, צעדות, וכן הלאה וכן הלאה. לתיר מפרסיה. זה מה שקורה עכשיו. ודאי, זה הרבה יותר חמור לאין ערוך. אדם פרטי עושה עבירה, קורה. גם עבירה כזאת קורה. אבל עכשיו אתה רוצה
לגיטימציה. אז זה עבוד. דור המבול לא נמחו אלא מפני שכתבו כתובת זכר. כלומר, שגבר, חיים גבר, תמיד היה. גם לפני המבול. אבל דור המבול זה הרשמי. כתבו כתובה. התחתנו. הרי אתה מקודש לי בטבעת, בטבע זה. וגם אתה מקודש לי בטבע זה. כתבו כתובה בדור המבול. אז אין מה לעשות. בגלל זה נמחו. לא בגלל העבירה. בגלל הלגיטימציה. וגם סדום חרבה. למה? אסור היה לתת צדקה. יש הרבה קמצנים. שם היה חוק. והבחורה שנתנה צדקה, הרגו אותה. אומר הרמב"ם מורה נבוכים ג' מ"א בערך. אדם פרטי עושה עבירה, זה חמור. אבל אם זה קהל ועדה בישראל, זה דין עיר הנידחת. בני גד ובני ראובן, הם הקימו פסל. באו כל השבטים למלחמה להרוג כל גד וראובן. בסוף התברר, זה לא פסל, זה בסדר, זה כזה מין אנדרטה, שמצביע על כך שכולנו עם אחד. תודה רבה. כמעט טעינו. אם לא, מלחמת מוות, אומר הרמב"ם מורה נבוכים. הרב קוק, איגרת, מאמר, למקדש מעט. יש בתי כנסת אורתודוקסים, הוא אומר, יושבים מעורב ונשים שרות. יש הרבה גברים שמסתובבים עם נשים. יש גם הרבה נשים ששרות. אבל אם זה בבית הכנסת, מסודר, זה נוגע לדין עיר הנידחת, אומר הרב קוק. כי זה רשמי. עקדת יצחק גם מסביר את זה. שהחטא הגדול שעושה היחיד, זה הרבה פחות חמור מהחטא הקטן שעושה הציבור, הכלל, המנהיגים, הרבנים וכו'. האלילות היא נותנת גושפנקה מוסרית לכל ההנאות ולכל הקסמים. קסם, נחמד. מה אתה אוהב? אני אוהב להרוג את הילדים שלי כי הם עצבנים. או להפחיד אותם לפחות. הנה בבקשה, עבודת המולך. מה אתה אוהב? אני אוהב להתעסק עם צועה. בבקשה, עבודת הפאור. בבקשה. מה, הוא לא נורמלי מתעסק עם צועה? יש מכתב של מוצרט לבת דודה שלו. אני אוהב להיות בשירותים, לדחוף שם אצבעות, להוציא צואה ולאכול. זה לא נכון, הוא לא עשה את זה. אבל הוא כתב. תגיד, אתה פסיכי לגמרי? זה מה שאתה כותב לבת דודה שלך? ואם זה לבן דוד, או אותו דבר. אבל זה עוד יותר גרוע. מטורף לגמרי. אבל בשביל שהמוזיקה שלו היא יפה מאוד. טוב, זה לא קשור. אז מה אתה אוהב? שכחתי מה אני אוהב. עובד הזרה. אני אוהב זנות. מה אין בעיה? במקדש
יש נשים צעירות, קדשות, בשביל זה. זה, אל תגיד זנות, תגיד קדשות. זה קדוש מה שאתה עושה איתם. זה דביקות, לא יודע מה. זה קדוש. מה עוד אתה אוהב? כל מה שאתה אוהב, האלילות תיתן לך גושפנקה. עכשיו, כמו שאומרים בדיחה, אל תדאג. כל מה שאתה רוצה לעשות, יהיה רב שיגיד מותר. זה לא נכון, אבל ככה אומרים. אבל באלילות זה ככה. כל מה שתרצה לעשות, יש אליל שייתן לך ישוע. אתה אוהב לי לרצוח? יש אלילים, אלים שרוצחים. נון סטופ. אתה אוהב לניאוף? יש אלים שנואפים. אני לא מכיר כל האלים. הייתי ילד קטן, למדתי, קוראים לזה, מיתולוגיה יוונית. האלילים, שקרנים, רמאים, נואפים, רוצרים, אינטריגות. מה הוא נואף? אף אתה נואף. מה הוא שקרן? אף אתה שקרן. האלילות הזאת נעלמה, אבל יש אלילות מזרח הרחוק. אז יש הרבה אלים. מאות. אבל יש ראש האלים, שיבה. רואים לפעמים, פסל. יש לו שלוש זוגות ידיים, שזה דווקא טוב. ביד אחת אתה שוטף כלים, ביד אחת מטפל בתינוק וזה. אבל הוא ערום. האל הזה ערום, רוקד, ריקוד, לא צנוע ערום. מה אתה רוצה להיות לא צנוע ערום? מה הוא? אף אתה. האליל, אז האל הזה, שיבה, שהוא ראש האלים, הוא מהמר כפייתי ומפסיד. אם כן, מה הוא? אף אתה יכול לקנות כל שבוע כרטיס מפעל הפיס ולהפסיד. והוא אוהב לאנוס נשים נשואות צנועות. זה מה שמושך אותו. מה הוא? אונס נשים נשואות צנועות? אף אתה. והלכת בדרכיו ודבקת בו. גמרנו. זה האליל שלהם. ואם אתם חושבים שבהודו לא אונסים, אז אתם טועים. זה המדינה שאונסים הכי הרבה בעולם. אתה יודע את זה? כן. ומי שפונה למשטרה, לשווא. יודעים למה? כי גם המשטרה עושה את זה. אז לפני כמה שנים הייתה שערוריה, כי עשו אונס קבוצתי באוטובוס. ואז היו תיירים, אנשים, אמרו מה זה, מה זה. אז אם אתה בחורה ממשפחה עשירה וחזקה, מי שאונס יבוא לעונשו. אבל רוב הבנות הן עניות, הן מסכנות, הן זרוקות. מי יגן עליהן? אז אני אומר לאישה שגרה פה, תגידי כל בוקר, הודו לשם. שאני לא בהודו. ויש שם קסטות, נכון? ארבע קסטות. חשובים, פחות חשובים. אלה שהם לא חשובים, נחשבים זבל. לא שלא נותנים להם צדקה, לא מדברים איתם. לתיירים זה טוב, הודו, מראים להם דברים יפים. אבל הגור, זה סיפור אחר. ורוצחים אחד את השני במלחמות, שיעים, סיקים ושיעים, הורגים אחד את השני.
נורא ויום. על עבודה זרה, היא נותנת צידוק אידיאולוגי. מה שהוא אומר, קסמי הקולטורה האלילית. הקולטורה האלילית היא לא מושכת בגלל שיש כמה אלים. מה, כמה אלים זה יותר מעניין מאל אחד? אלא בגלל שהרבה אלים, כל אל מרשה לך משהו. מלחמת טרויה, מפורסם. זה כן היה, זה לא היה, לא משנה. אבל איך זה יטריד? היה רועה צאן צעיר, פריס קראו לו. זה לא קשור לעיר פריס, פריס. באו שלוש אלילות. אלילת החוכמה, אתנה, אלילת השלטון, יונון, ואלילת היופי, ונוס. בלטינית ונוס, ביוונית אפרודיטי. נתנו לו תפוח, ואמרו, תן את התפוח למי שאתה בוחר, התלבט הרבה, לא מה אתה רוצה, חוכמה, שלטון או אהבה ויופי. חשב הרבה, נתן לזאת של היופי. אבל שני אחרים קינו, ועקב זה גררו למלחמה, שנהרגו עשרות אלפים, מאות אלפים. ככה מתנהג אל. או אלה. ממה, זה אינטריגות של חבריה בית, בסניף רדוד. ככה מתנהגים אלים. תן תפוח למי שאתה בוחר. מה זה פה? ואחר כך גררו מלחמות. לא משנה אם זה קרה או לא, נדבר על העיקרון. וגם אם הייתה מלחמת טרויה, זה לא בגלל האלות, כי הן לא קיימות, כן. זה הסיפורים. אז מה אתה רוצה מהתלמיד שלהם? איך הוא יתנהג אם ככה הם? וככה זה האלילות היוונית, וככה זה האלילות הנורדית שאני לא מכיר. איך קוראים לזה? נורווגיה, סקנדינביה. ככה זה גם האלילות הבבלית. יש ספר שגילו, הוא מזכיר את זה בספר עדר היקר, כתב היתדות. כתב היתדות לא ידעו לפניה. עד שצרפתי אחד, ארכיאולוג, שמפוליון, מצא איזה רוזטה, שהיה כתוב בכתב חרטומים ובכתב ותרגום ביוונית. אז היו מילים ביוונית שהיו מילים של מקומות. אור. אז הוא ראה איך אומרים את זה בכתבי יתדות. וככה לאט לאט שחזרו כל כתבי היתדות. ואז הצליחו לקרוא מסמכים שלהם. כגון חוקת חמורבי ועלילת גילגמש. אז יש להם סיפור שם של המבול. אני לא צריך אותם סיפור של המבול, אני יודע שהיה המבול. רבו שני אלים. אלים רבים, לא? ואל אחד היה אחראי על כדור הארץ. ואל השני, רב איתו כעס עליו, אבל לא יכול לעשות לו כלום, כי הוא חזק, הוא אל. אז מה הוא עשה? הביא מבול, והטביע את כל המין האנושי. הבנתם? אני מקווה שלא. כאילו, האדם כועס על השני, לא יכול לעשות לו כלום, ולוקח את התינוק שלו, זורק לים.
זה ככה מתנהגים אלים? אחר כך הוא התחרט. לא זוכר, קראתי את זה בגיל 12-13, כדי לראות איך הם מתארים, איך אנחנו מתארים. אני יודע למה. אחר כך אמרו שמשה רבינו, הוא העתיק מהם. אז התווכחו בבני עקיבא. העתיק, לא העתיק. אז הייתי כבר יותר גדול, 14 וזה. בסדר, טוען שהעתיק. זהו העתיק. הוא העתיק את התורה מחוקת חמורבי. חוקת חמורבי, מלא שטויות ורישויות. אמרתי, מי שכתב חוקת חמורבי, זה לא רבי, זה חמור רבי. החמור של הרבי. לא, הוא רבי שהוא חמור, חמור מקף רבי. איזה מין שטויות יש. ושם, משם הוא העתיק. מי שגונב בחוקת חמורבי, חייב מיטה. תגיד, אתם לא נורמליים? ודאי אסור לגנוב. אבל בשביל זה אתה מוציא אדם להורג. חידה. איפה יש הד לחוקת חמורבי בתורה שמי שגונב חייב מיטה? חידה. מה? איפה כתוב שם מיטה על מי שגנב? מה? גונב איש. אבל מי שגונב... מי שגנב ממך את הגביע יומת. נכון? מי שגנב את הגביע יומת. מה למה יומת? אתם לא נורמליים? בגלל שהוא גנב גביע יומת? לא. הם לא מחדשים את זה. אלא זה חוקת חמורבי. זה החוק שלך. אוקיי. אבי על חוק שלך. חידוש מעניין. זה לא אני המצאתי. זה כתוב בפירוש שלי על עדר היקר. כן, אבל מי... אני לוקח את זה מהפירוש שלי. מהפירוש שלי מאיפה לוקח. תורה שלמה של הרב כשר. זה הדים של חוקת חמורבי. ובשבת... יושבים כל הזמן בחושך, לפי חוקת חמורבי. יושבים בחושך, מתאבלים, אסור לאדם להתקרב אל אשתו, זה יום כללה. שבת? הקיצור. האלים, הם לא אנשים מוסריים, האלים. הם לא אנשים אידיאליסטים מיליוניים. אז מה הוא? אף אתה. מה הוא נואף? אתה פעם נואף. יופיטר, זהוס, בלטינית יופיטר, ביוונית זהוס, הוא היה רודף נשים. הוא היה רודף שמלות. הוא היה אונס בחורות. מה זה פה? והוא לא אל, הוא אל האלים. זה התנהגות, זה? אז, שאלה התמימה, האם היוונים התנהגו ככה בגלל שהאלים היו כאלה, או בגלל שרצו להתנהג ככה הם קבעו שהאלים כאלה. בוודאי אפשרות השנייה, איך אתה יודע? כי האלים לא קיימים. פירוש מבריק, אה? הם לא קיימים, האלים. איך אתה יודע שהאלים הם ככה? הרי אין אלים. אלא זה, ככה הם עשו את האלים שלהם. כדי שיוכלו. ללכת, והלכת בדרכיו. עכשיו, אנחנו צוחקים עליהם. אבל גם עכשיו יש כל מיני אלילים.
יש כל מיני אידיאולוגיות. יש אידיאולוגיות שניאוף זה בסדר. אז עושים כנס בבר אילן על פוליאמוריה. כוונה ריבוי אהבות. כדע בעברית רגילה ניאוף, כן. ריבוי אהבות. וזה מכבסה, ריבוי אהבות. אז אפשר ריבוי אהבות. בגן ילדים. מחלקים ספרים יביבים לילדים, יש לי בבית. אז כל ילד מספר. לי יש... ילד אומר, לי יש אבא ואימא. וכל ילד מספר. לי יש אבא ואבא. לי יש אימא ואימא. לי יש רק אבא. לי יש רק אימא. לי יש אבא ושתי אמאות. לי יש אימא ושתי אבות. לי יש אבא יהודי עם הגויה. לי יש אבא גוי עם היהודיה. והילד הזה שלו בא ואימא אומר, אני מוזר. אני מוזר. אז הגננת מנחמת אותו, אומרת, לא, לא. לא משנה. גם אתה יקר. הכל יקר. זה ספר שמחלקים בגנים. יש לי בבית. זה מטורפים לגמרי. אז יוצרים כבר לילדים הקטנים לגיטימציה. אפשר ככה, אפשר ככה. זה גם סוג של כזה מין אלילות. אין שם מילים, אבל יש אותו טירוף. לילדים. לכן יש בזה קסם. הקסם של יצר הרע. אבל יצר הרע לא נעים לו, כי זה עושה לו נקיפות מצפון. עכשיו אין נקיפות מצפון. אפשר ככה, אפשר ככה. זה מגוון. במה הדור שלנו יותר גדול? מה? במה הדור שלנו יותר גדול היום, שהרב אומר במאמר הדור, שכחתי מהדורות הקודמים. הדור שלנו ודאי, אתה יודע מה היה בדורות הקודמים? לא, אתה צעיר. איך אתה יודע שבדורות הקודמים לא היה גרוע? אבל אני לא רוצה לדבר לשון הרע על הדורות הקודמים, אחרי זה בדור הבא ידברו לשון הרע על הדור שלי וזה יעצבן אותי. תראה, מה שאנחנו אומרים, עליית הדורות, זה לא קווי, לינארי. רעידות, ידות, משברים, סך הכל יש סוד עליית הדורות. אבל זה לא אומר שבדיוק כל הזמן תמיד קופץ וזה. כמו הילד, הוא לומד בית ספר, הוא מתקדם, אבל לפעמים יש לו נפילות. אחר כך הוא מתגבר. זה קופץ. זה לא מתמטיקה. מתמטיקה... פיזיקה, עושה ניסוי בפיזיקה. כשלמדנו מתמטיקה, היה לנו בדיחה על אלה שלמדו פיזיקה. דרך שלוש נקודות, תמיד עובר ישר, לא שתי נקודות, שלוש נקודות, בתנאי שהוא מספיק עבה. נכון? ככה עושים הפיזיקאים, עושים ניסויים ניסויים, זה לא בדיוק ישר, אז עושים פס רחב, והנה, הכל בפנים. אם זה ככה בפיזיקה, ככה קל וחומר בעניינים האנושיים. שעליות, ירידות, וזה. זה כמו שנתתי פעם שיעור. אמרתי, הקצב מגולה, וארץ ישראל נותנת פריה בעין יפה, וכל הזמן מתפתח פה, והחקלאות מתפתחת. אחד אומר, לא נכון. למה? תמיד קניתי עגבניות טובות, ואתמול קניתי עגבניות, והייתה אחת רקובה. האם זה לא מסמן ירידה בקץ המגולה? הוא לא אמר את זה בבדיחה, הוא אמר את זה ברצינות. מזל שבאותו יום הייתי במצב רוח טוב. אחרת הייתי אומר לו, תראה,
אני לא יכול להאמין לך בלי לראות. תביא את העגבנייה. היה מביא את העגבנייה הרקובה, ואז הייתי זורק עליו. אבל הייתי במצב רוח טוב, אז לא רציתי לעשות את זה. אז לא צריך לפס לפרטים. בגדול, איך אומרים? בגדול. הדורות, עליית הדורות. טוב, עד כאן היום.